הוא נולד לפני 60 שנה בראשון לציון, ליהודה, ניצול שואה מהולנד, ולרותי, ילידת הארץ, ציירת במקצועה. ב-1996, לאחר רצח רבי, נבחר לראשונה לכנסת מטעם מפלגת העבודה, ובהמשך כיהן כשר המדע, התרבות והספורט ושר הפנים. ב-2007 הפסיד בפריימריז על ראשות מפלגת העבודה לאהוד ברק, ושלוש שנים אחר כך, בגיל 49, פרה סופית מהכנסת ומהפוליטיקה. כיום הוא ראש המכון לשלטון מקומי באוניברסיטת תל אביב ומרצה בכיר. אורח משכן חוזר שלנו הפעם הוא אופיר פז פינס. שלום אופיר. שלום מזל. אנחנו מתחילים עם שאלון קצר להתחממות. מה היה הרגע הכי משמעותי בקריירה שלך? אישית, אני אה, חושב שהמינוי לשר הפנים אה, בממשלת שרון. אחרי ההתנתקות. אחרי ההתנתקות. מה היה הפספוס של הקריירה הפוליטית שלך? היו לא מעט, אני מניח ש... לא יודע, אולי זה שלא נבחרתי ליושב ראש מפלגת העבודה? אולי. למה אתה הכי מתגעגע בכנסת? אה... אינטואיטיבית רציתי להגיד לקבוצת הכדורגל שהייתי חבר בה, אבל נהיה קצת יותר רציניים, לעבודה, לעבודה שחורה. עבדתי, נהניתי לעבוד בכנסת. פעם אני זוכר שהיה ויכוח על שכר חברי הכנסת, אז באתי הביתה לאשתי, אני אומר לה, תראה איזה מפגרים האלה, הם לא יודעים אם אני מוכן לעבוד חינם. כאילו, זו הייתה התחושה. התחושה הזו... הייתה תשוקה בעבודה. הייתה תשוקה ו... אז האם יש סיכוי שתחזור לכאן? לא, אין שום סיכוי. וואו, זה היה נחרץ. כן. עברו הרבה שנים. טוב, אני רוצה uh, לחזור איתך בזמן, אבל uh, לא ממש להתחלה, אני חושבת לשנה או לשנתיים המכוננות במפלגת העבודה, שאחריהם כנראה הכול לא חזר להיות אותו דבר. ואני מדברת על אהוד uh, ברק שהוא חוזר ב-2007, הזכרתי שהפסדת לו בפריימריז. ב-2008 יש מערכת בחירות, בנימין נתניהו מוביל את הליכוד. בוא נראה מה אמרת אז בתשדירי הבחירות. מרץ אף פעם לא הייתה, אף פעם לא תהיה מפלגת שלטון אלטרנטיבית. זה מצג שווא. היא מנסה בסך הכול לשדרג את עצמה. קדימה זו מפלגה שהמרכז-שמאל הישראלי לא יכול לסמוך עליה. כי יש בה אין סוף ליכודניקים וליכודניקים לשעבר וליכודניקים לעתיד. ואלה לא אנשים שבאמת... המרכז שמאל הישראלי יכול, לה, יכול לסמוך עליהם שהם יקדמו את תפיסת העולם הזאת. ולכן, בסופו של יום, עם כל המשבר שעובר עלינו, עם כל האכזבה שלא מעטים יתאכזבו מאיתנו, מפלגת העבודה היא המפלגה היחידה בפוליטיקה הישראלית שיכולה לשמש את מפלגת המרכז שמאל האולטימטיבית, מפלגת השלטון האלטרנטיבית לליכוד ולנתניהו. טוב, זה נגמר בבכי, 13 מנדטים, השפל הגדול בתולדותיה של מפלגת העבודה. ברק הסתגר משהו כמו שבועיים שם בלשכתו במשרד הביטחון. אגב, הוא היה סגור בלשכה הזאת גם כל מערכת הבחירות. כמעט לא היה עצמת לשכה. השתעת? היינו צריכים לגרור אותו לתעמולת הבחירות, זה היה מדהים. אבל אז הוא עושה משהו עוד יותר מדהים. בעצם גורר אתכם לממש... לממשלת נתניהו השנייה, אחו. לממשלת הליכוד. ויש קרב מאוד מאוד גדול במפלגת העבודה. אתה כמובן בצד של המתנגדים, יחד עם עוד חברי כנסת, אבל ברק מכניע אתכם, וזה נגמר בוועידה מאוד מאוד סוערת, אה, אולי אחת הסוערות בתולדותיה בשנים האחרונות. בואו נראה דברים שאמרת אז. אנחנו שוב זוחלים אל ההרכב הקואליציוני הבלתי אפשרי, הכל כך לא מוסרי ולא ערכי מבחינתנו. ושאף אחד לא יספר לנו שבזה אנחנו מצילים את המדינה, בדיוק ההפך. כניסה לממשלה כמוה כסוף הדרך של מפלגת העבודה. מה שקורה במפלגת העבודה היום זו טרגדיה. זו טרגדיה משום שאנשים מוכנים לקבור את מפלגת העבודה. בשביל לממש את האינטרסים האישיים שלהם. תישאר במפלגת העבודה אם עמדתך לא תתקבל. אני חושב שאת השאלה הזאת צריכה להפנות לאלה שאיימו יותר מפעם מח... אחת בפילוג ולא אליי. מבחינתי התשובה היא חיובית ומובנת מאליה. הנבואה התגשמה? כן. אלה תמונות באמת זיכרונות קשים ומרים מבחינתי. מעלה לי כאן דברים נוסטלגיים לא נעימים. באמת רגע, רגע שפל מאוד מאוד קשה של מפלגת העבודה, ברית של אהוד ברק עם עופר עיני, עם אהוד ברק אגב לבד לא היה יכול להעביר את המהלך הזה, היינו יותר חזקים ממנו, אבל החיבור להסתדרות, להסתדרות היו הרבה מאוד חברי מרכז באותה עת, העביר את ההחלטה במרכז, בניגוד לדעת רוב הסיעה בכנסת. אגב, אחר כך התוצאה הייתה, גם בסופו של דבר גם אני התפטרתי. בכלל מהפוליטיקה, אבל גם, גם הוא כמציע העצמא, את העצמאות, אם את זוכרת. תכף נדבר על okay, זה, okay, אבל לא, זה רגע... אבל זה קשור. זהו, אבל... זה לכן זה אני רוצה להתעכב על זה. זה רגע מפתח. ברגע שהוא בעצם אומר, אני לא אהיה אלטרנטיבה לשלטון הליכוד ונתניהו, אני אכנס איתו, אני אוביל את המאבק בגרעין האיראני, ואז אתם בעצם מאבדים אולי את ההזדמנות האחרונה לחזור לשלטון, להיות מפלגת שלטון. תראי, זה בראייה לאחור. אני מדבר איתך על מה שקרה אז. אבל אתה ראית את זה, אז אתה אמרת את זה. אתה יודע שאני ראיתי את זה. לכן אני אומרת. נכון. כי אם זה מה שאמרתם. לא היה קשה לראות את זה. מפלגת העבודה, בעצם, התקלה הכי קשה שהייתה לה, אגב, לא רק במקרה הזה, אבל במקרה הזה הוא באמת מקרה חמור. הרבה, לאורך ההיסטוריה, יותר מדי פעמים, נכנסנו לממשלות לא לנו. כאילו, הפסדנו את הבחירות ונכנסנו לממשלה. אם אתה מפסיד בחירות, שיהיה כשאתה נכנס לממשלה אחרי בחירות, המשמעות היא שאתה בעצם מקבל את העמדה בעצם של הצד השני, אתה מקבל את הלגיטימיות, את המעמד ואת העמדה של הצד השני. למה היום בישראל השמאל הוא 10, 15, 20 אחוז, במקרה הטוב? למה? בגלל הדברים האלה. בדיוק בגלל הדברים האלה. כשאהוד ברק אמר לנתניהו, כן, אדוני המלך, אין מפלגת העבודה. למה שתהיה מפלגת העבודה? כי המלך הוא בליכוד. אז, אז, אז הוא עשה את זה, ולפניו עשו את זה פואד, ושמעון פרס, ואחרים. כל הממשלות האלה, שבהן הצטרפנו בעצם לצד המנצח ולימין הישראלי, בעצם קעקעו את מעמדה של מפלגת העבודה, והפכו אותה לאסקופה נדרסת, והפכו אותה ללא רלוונטית למה שהיא רצתה להיות זה... מפלגת שלטון הטובות. וזה הרגע קטן. זה פוצץ אותי. אגב, זה לאורך כל הקריירה שלי בכנסת, חמש, שנים, זה כמעט היה לאורך כל הדרך הסיפור הזה. אבל כשאתה מגיע לכנסת ואתה נבחר, הזכרנו אחרי רצח רבין, היית בנוער העבודה, היית חלק מה... ממש... גדלת במפלגה הזאת, וזה אולי הרגע שאתה מתחיל להישבר. כשברק נכנס, אתה מפסיד לו, הוא נכנס לממשלה עם נתניהו, ואתם בעצם מתנהלים כמו סיעה לעומתית. אתה, יחימוביץ', כבל, אתם סוג של מורדים. נכון. עמיר פרץ אז היה באותה תקופה. אז בוא נראה קטע שאתה בעצם מתגולל על הממשלה הזאת מתוך הקואליציה. אתם חברים בקואליציה, אבל יש לך הרבה ביקורת. יש בעיה מאוד גדולה שהממשלה מביאה לכנסת את ההצעות לשינוי כללי המשחק, ושהכנסת חייבת להכריע אותם כמעט במחטף, ושהחוקים, אם הם יעברו, ייכנסו לתוקף כבר בכנסת הזו. זה אלה דברים, אני לא אומר שאי אפשר לעשות, הכל אפשר לעשות. הכל אפשר לעשות, השאלה היא אם הכל ראוי לעשות. הממשלה צריכה למשול, אבל היא לא צריכה לדרוס את האופוזיציה. הרוב צריך למשול, אבל הוא לא צריך לדרוס את המיעוט. אלה דברים שלאחר מכן חוזרים כבומרנג אל הצד השני. על מה דיברת אז? למה התכוונת? אני לא זוכר. אתה לא זוכר, אבל הייתה אווירה שמה, שהממשלת נתניהו-ברק... אני לא יודע, זה קטע ש... אני חושב שפה דווקא דיברתי על דבר יותר עקרוני, שבו בעצם לא... בפוליטיקה, בדמוקרטיה הישראלית, הממשלה בעצם שולטת בכנסת. זה צריך להיות הפוך. הכנסת היא הריבון המרכזי שהממשלה צריכה ליהנות מתמיכתו. אבל בפוליטיקה המעשית, בעצם הממשלה שולטת בכנסת באמצעות יו"ר כנסת שהוא קשור למפלגת השלטון, וקואליציה, הנהלת הקואליציה, יושב-ראש הקואליציה. ובעצם זה מצב שהוא לא קיים בכל דמוקרטיה, אגב. שלא... אנחנו לא מכירים כך דברים אחרים. יש בהרבה דמוקרטיות בעולם יושב-ראש כנסת שהוא בכלל א-פוליטי. שהוא בכלל לא חשור, הוא לאו דווקא לא מפלגת השלטון. לכנסת יש את המעמד שלה ולממשלה את המעמד שלה, זה לא כלים שלובים שאחד שולט בשני. אז על זה דיברתי יותר, אני חושב ברמה עקרית. אבל עקודה. אז כל התשוקה הזאת שליוותה אותך בתחילת דרכך הולכת לאיבוד? בשנים זה האלה? זה תהליך, זה תהליך. זה תהליך שהתחיל די מוקדם. תראי, אני רוצה להזכיר לך שאני סירבתי להיכנס לשתי ממשלות שיכולתי להיבחר בהן לשר. ממשלת אה, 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 שרון הראשונה, שהייתה מאוד מאוד ימנית. זה היה ברור שאני נבחר, אגב, לא רק אני, אה, כמה מאיתנו, כאילו, כמה מאיתנו... אבל אה, אה, התקופה הזאת שברק נכנס, הוא חוזר בפעם השנייה, yeah. אתם נותנים לו עוד הזדמנות. Okay. הוא אמור בעצם להוביל את כל המחנה הזה, okay. של השמאל מרכז הישראלי. הוא צריך לתת פייט לנתניהו. Okay. הוא יחד איתו, והם, אנשים כבר לא זוכרים היום, אנחנו פה ב-2022, הייתה להם זוגיות של כמעט שלוש שנים, זה היה ארח okay. דבש, אפשר היה להכניס סיכה ביניהם. ואתם יושבים איתו במפלגה, ומה אתם עושים כל הזמן? בסופו של יום, אני פרשתי בפוליטיקה, אחרים נשארו. אתה כל הזמן מקדים את המאוחר, אבל תחזור רגע ל... מה עשינו? ניסינו, לא היה הרבה מה לעשות. תשמעי, לחבור לנתניהו באותה תקופה, כשידענו, בעיניי החטא הקדמון הוא אפילו לא התמיכה בנתניהו. החטא הקדמון זה שהוא לא אפשר לציפי לבני להקים ממשלה. זה החטא הקדמון. הרי ציפי לבני... יש איזה סיפור שמספרים, וכולנו נוח לספר אותו, שציפי לבני לא נכנעה לסחטנות ש"ס. סבבה, אבל זה לא העניין האמיתי. העניין האמיתי שגם ש"ס וגם אהוד ברק... וגם רפי איתן, זיכרונו לברכה, וכל השחקנים האלה, בעצם מאחורי גבה של ציפי לבני, לא אפשרו לה להקים ממשלה. הרי היה לנו שישים. אתה אומר, אם ברק היה אומר, אנחנו נכנסים ביחד. ברק, אחרי הפגישה שלו עם ציפי לבני, אני לא יודע, בטח אין לכם את זה במה שאספתם, ברק, בסיום הפגישה הראשונה שלו עם ציפי לבני, הכותרת בעיתון הייתה, לא אשב בממשלה צרה. אז בוא נדבר רגע על ברק. המשמעות של זה, ציפי לבני, אם לא תביאי את ש"ס, ועוד קבוצות, אני לא אכנס. לא, ברור, אז אש... בוא. וש"ס כבר הייתה בימין. אז, אז בעצם, לא אפשר, בעצם אהוד ברק לא אפשר לציפי לבני להקים ממשלה. אז בוא נדבר קצת על ברק. מה, מה הסיפור בעיניך של האדם הזה עם ברוך הכישרונות, שהיה בכל הצמתים הכי מרכזיים? תמיד אומרים, הוא היה צריך להיות הביבי של השמאל מרכז, מבחינת הפייט שהוא נתן והיכולת שלו להוביל תהליכים. מזל, תשמעי, אין, אין לי עניין לדבר היום על אהוד ברק. לא, לא אבל לה, להבין אני... את ה... באמת, אני לא... אין פה הרבה מה להבין. הוא איש באמת מאוד מאוד מוכשר, איש uh, שהיה לי איתו הרבה שנים של שיתוף פעולה ולבוד, ועבודת צוות. הייתי ראש, ראש הקואליציה שלו כשהוא uh, היה ראש ממשלה. זה אדם שעבדתי איתו באינטימיות ממש, ב, בקשר מאוד מאוד, אני מכיר אותו היטב על היתרונות ועל החסרונות. זהו, החזרה שלו הייתה מאוד מאוד בעייתית, אין שום ספק, מאוד מאוד בעייתית. זה נכון שהוא ריסק את מפלגת העבודה? הרבה אנשים יכולים, הרבה אנשים היו שותפים בריסוקה של מפלגת העבודה. אהוד ברק הוא שותף בכיר. כי למה אני שואלת? כי הוא בעצם עושה מה שאף אחד לא עשה לפניו, הוא כמעט, הוא מפלג אתכם. הוא ביום בהיר אחד הוא מכריז על הקמת סיעת העצמאות. בואו ניזכר בזה ונחזור לשיחה. אנחנו היושבים לפניכם, חברי הכנסת לפי סדר האל"ף-בי"ת, אנוכי מתן וילנאי, דוקטור עינת וילף, אורית נוקד ושלום שמחון, הגשנו הבוקר בקשה לוועדת הכנסת להכיר בנו כסיעה חדשה שאנו מבקשים לקרוא לה עצמאות. אנחנו יוצאים היום לעצמאות. אנחנו מקימים היום סיעה, תנועה, ובהמשך מפלגה שתהיה מרכזית, ציונית ודמוקרטית. טוב, אז אלה הדברים. אז צריך לציין שאתה כבר מחוץ לכנסת, אתה מתפטר, ותכף אנחנו נעמיק בזה יותר. אתה רואה את זה בעצם בחוץ. נכון. ומה אתה חושב? תראי, בא יושב ראש מפלגת העבודה, ומפרק את המפלגה, ומקים מפלגה אחרת. <אז> ונשאר בקואליציה עם נתניהו. הכל כדי להישאר בקואליציה עם נתניהו. זה כל הסיפור. כי היה רוב בתוך מפלגת העבודה לצאת מהקואליציה. והם, אותה חבורה, החליטה שעל הפעם וחמתה של מפלגת העבודה, הם יישארו עם נתניהו. זאת אומרת, כשאני שומע היום את ברק תוקף את נתניהו בחמת זעם במשך שנים, אני אומר לעצמי, <אז> אבל אתה, אתה בעצם אפשרת את כל הדבר הזה. הרי בזכותך הוא נבחר לראש ממשלה. בזכותך הוא שולט, הוא שולט כאן את העשור האחרון. זכות ברק, חד משמעית. אז איך זה, איך, זה, איך זה מתכתב, הדבר הזה? אני לא יודע. אבל אין שום ספק שההיסטוריה יכולה הייתה להיות שונה אם אהוד ברק היה מחליט ציפי לבני ולא בנימין נתניהו. אז עכשיו נחזור אה, שנה, פחות או יותר שנה לפני. כשאתה אה, מחליט בעצם אה, להתפטר מהכנסת, לעזוב את החיים הפוליטיים, אתה עושה את זה אחרי שהיית, אפשר להגיד, אה, הבטחה. כשאתה מגיע לכנסת, אתה בחור צעיר, בן 36, מסמנים אותך להיות אולי המנהיג הבא של מפלגת העבודה, בטח להיות בחזית, בטח להיות בצמרת, אתה מתייאש. קודם כל, אני לא חושב שמישהו סימן אותי. אני חושב שזה הכל היה תוצאה של עבודה קשה לאורך הרבה מאוד שנים. ובאיזשהו מקום, גם התהליך של העזיבה הוא גם היה תהליך של שנים. זה שהוא התרחש ביום מסוים זה נכון. את יודעת שבבחירות שהראית, את הקטע שלי עם הבחירות, כשהתחילה מערכת הבחירות, אהוד ברק קיבל ממני מכתב התפטרות. אצלו בבית, לא רציתי להיות ברשימה. למה? בגלל זה. לא, ביקה? די, אוקיי. די. תשמעי, המפלגה הזאת... ניצית. המפלג, לא, תראי, המפלגה הזאת התפוררה לאורך שנים. ולי זה עלה בבריאות. אני, אני לא באתי לפוליטיקה סתם כדי לעשות וי, או לעשות ויש, או כדי לעשות לא יודע מה. אני האמנתי באופן טוטאלי, ואני גם אדם טוטאלי, הייתי, הייתי, הייתי חבר כנסת טוטאלי, הייתי פוליטיקאי טוטאלי, וכשאתה רואה שהדברים מתרסקים, ואין לך שליטה על האירועים, ודברים הולכים מדחי אל דחי, ואתה לא יכול להסכים איתם לא פוליטית, לא אידיאולוגית, לא רגשית, אז בסוף אתה אומר, למה, למה, למה אתה בא לפה? למה אתה מקבל פה משכורת? הייתי באותה תקופה נטול כל תפקיד, המפלגה, בגלל שלא הסכמתי להיות חלק מהממשלה, ולא הסכמתי להיות, לשתף פעולה עם כל הדבר הזה, נוטרלתי מכל תפקידיי, הייתי מסתובב בכנסת פה זומבי. הולך בוועדות, כך. כאילו, זה לא התאים לי. הייתי... הייתי... אבל כשאתה מסתכל לאחור, ואתה מדבר על אידיאלים ואולי איזושהי תמימות, יכול להיות שלא היה לך את הקילריות הזאת שדרושה לשחקנים ברמה הגבוהה, וכבר הגעת לשיאים, היית מזכ"ל מפלגת העבודה, היית שר. כן. לא היה לך את זה. זה עוד יכול להיות. חשבת? אני, אני, אני בוודאי שחשבתי על זה. כן, כן, מה אני, לא היה לך? אני חושב שהיה חסר לי הגרוש ללירה זאת אומרת, אה, אני חושב שבסוף כשאתה מתקדם, מתקדם ומגיע ממש למקומות שאתה מסתכל על הפסגה קצת, כבר, אז חסר לך, אז היה, היו חסרים לי דברים, שאת, את, את, את האמביציה המטורפת של לדרוס כל דבר, של לא לראות בעיניים, של לעשות דברים שאסור לעשות. של... של בואי, אלה הדברים שמהחומרים האלה קורצים בשביל הממשלה. אתה צעלה. יודע, לנטרל אולי את כל החיים שלך נטרל. בשביל... לא, אמרתי, לא לראות בעיניים, לנטרל את הכל, אמביציה מטורפת, לרצות את זה בצורה... פרס שתרבית. כזה, שמעון פרס? לא, לא רק פרס. אני חושב שכל מי שהיה ראש ממשלה בישראל, קורץ בחומרים, שהוא היה מוכן לעשות הרבה דברים כדי להגיע למקום הזה. הרבה דברים... שהוא לא היה מוכן לעשות בחיים רגילים. אבל היו שלבים בחיים הפוליטיים שלך שאמרת אני רוצה כן, להגיע לשם, להיות כן. ראש ממשלה? <אז> אולי לא רצית את זה אולי מספיק. לא רציתי מספיק. אולי לא רציתי מספיק. אבל רציתי, רציתי, רציתי מפלגת עבודה חזקה, רציתי שהמדינה הזאת תעבור להובלה של המרכז-שמאל, כן, רציתי, מאוד מאוד רציתי. זה לא חייב להיות אני. אבל יש עוד, עוד משהו שאולי... האמביציה האישית אצלי אף פעם לא הייתה... זהו, אז יש מספיק פה מספיק משהו לזכה. ש... לזכה שאולי... לא מספיק כן. מתחבר לזה. היא הייתה חזקה כי אחרי. היא עשית פריימריזם, רציתי להיבחר, רציתי להיבחר ואתה תחרותי, מתחרותי, שחקן כדוריין. תחרותי, תחרותי מאוד. אבל כנראה אבל לא רציתי מספיק. אבל אתה גם מתפטר סדרתי. אחרי. הרי בפוליטיקה אריק שרון המציא את זה, אתה לא יורד מהגלגל, ואתה לא כל, כל הזמן ירדת מהגלגל. התפטרת פעם ראשונה כשהיית מזכ"ל העבודה עם פרס. אחר זה. כך התפטרת כשליברמן נכנס לממשלת אולמרט אחרי מלחמת לבנון, מלח מתפטר? מי מתפטר מהממשלה? אני אגיד לך שזה שני דברים. ואחר כך התפטרת מהכנסת. אני בדקתי את זה על עצמי. אומנם לא נעזרתי בפסיכולוג, למרות שהיה כדאי לעזור בפסיכולוג. תמיד רצוי. נכון, <laughs> לא, <laughs> אני אומר, בדבר הזה בוודאי. אז התשובות שנתתי לעצמי בלי פסיכולוג. אחד, דבר, יכול להיות שהגעתי לדברים בקלות מדי. זאת אומרת, לא, לא, לא יותר מדי התאמצתי כדי להיות חבר כנסת, כדי להיות גבוה, חבר כנסת, כדי להיות אפילו שר. התאמצתי, אני לא אומר לך שזה, אבל... ואז כנראה היה לי יחסית יותר קל כאילו לוותר, פעם אחת. פעם שנייה, הלכתי מאוד מאוד רחוק. תראי, אני רוצה להגיד לך משהו. כשאני הייתי בכנסת, אני זוכר שהייתי אומר גם לחברים, אין לי בעיה כל יום לעזוב. כאילו ככה התנהגתי, ואז זה נתן לי הרבה עוצמה. כשאדם אומר, או מתנהל באזור כזה כמו כנסת, שתמיד קראתי לו, אגב, אחד נגד מאה ותשע עשרה. כשאתה אומר, אין לי בעיה, אני נלחם על... ואם לא, אז אני עוזב. אגב, בסוף עזבתי. אז זה נותן לך ביום-יום המון עוצמה. זאת אומרת, חלק מהאישיות הפוליטית שלי שעשתה, כפי שאת אומרת, סימנו אותי ורצו... אבל זה נבע מזה, מהיכולת שלי ללכת עם דברים עד הסוף. למה הציבור אהב אותי? כי הסכמתי או הוטטתי שאני מוכן ללכת עד הסוף על מה שאני מאמין. יש לזה מחיר. בסוף יש לזה מחיר. 아, המחיר הוא שאת מתפטר, שאתה מתפטר, שאתה לא מסכים, שאתה אה, לא נכנס לממשלה שהיית צריך להיכנס. חברים שלי נכנסו לממשלות האלה, אמרו לי, מה, אתה משוגע? אתה יכול להיות שר? אמרתי, לא רוצה להיות שר. הציעו לי, את יודעת, אמרתי גם למשל לאורך כל הקריירה שלי, אני לא עושה שני תפקידים ולא עשיתי אותם. לא אהיה לעולם שר בלי תיק, לא אהיה לא לעולם סגן שר. ולא הייתי. הציעו לי. ואמרתי, לא. היו לך אתה... עקרונות, אתה חוזר לא ממשלה. עליי. אבל בסוף את המשלמים האלה. אתה הצטערת על זה אחר כך? שעזבת את ממשלת אולמרט אחרי המלחמה שניסתה פה לשקם? לא הצטערתי. לא בגלל ליברמן, מה הפריע לך בליברמן? היום אתה רואה, זה כל כך נראה היום כל כך... נכון, אבל זה היופי של התוכנית פה. אנחנו גמרנו, מלחמת תבנו השנייה נגמרה כפי שנגמרה. אהוד אולמרט שהיה ראש ממשלה הרגיש שהוא זקוק לתמיכה פוליטית, למרות שהיה לו רוב בכנסת. ואז הוא החליט לצרף את, את ליברמן לממשלה כסגן, כסגן ראש ממשלה ואסראי על האסטרטגיה של הממשלה. כשר אלי עמיר פרץ, אני לא אשכח את זה בחיים. הוא אומר לי, אופיר, אני צריך להגיד לך משהו. הוא דיבר איתי, הוא רוצה להכניס את ליברמן. אני זוכר הייתי בדרך לפסטיבל ה, הקולנוע בחיפה. אני הייתי שר תרבות, אז אמרתי, אני צריך לפתוח. אני אומר לו, מה? בסדר, אז אמרת לו ש שלא יבלבל את הבוח, נכון? כאילו, מה, מה? הוא אומר לי, לא, אמרתי לו שאני מסכים. אמרתי לו, מה אמרת לו? הוא אומר לי שאני מסכים. אמרתי לו, מה, השתגעת? מה אתה מסכים? להכניס את ליברמן? אתה ואני עשינו ארבע מסיבות עיתונאים שאנחנו לא נשב עם ליברמן ובעולם לא יהיה ליברמן ואתה ואני יחד, שנינו. הסכמתי. לא הסכמת, התפטרת. כן. הוא הסכים, הוא היה שר ביטחון, יושב ראש מפלגת העבודה. אמרתי לו, אבל אני לא מסכים. ככה אינטואיטיבית. הוא אומר, לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, אם זה קורה, אני מתפטר. אני בדרך בצליחה, אתה יודע, אתה... אשתי לידי. אני אומרת מה אמרת? אמרתי, אם לא, אני עוזב את הממשלה. אני אומרת לי, מה? בקיצור, עשינו מרכז, מפלגה, מלחמת עולם השלישית. היה לי אגב, מלחמה מאוד גדולה במרכז. כי ליברמן היה סדין אדום. מה, הוא... זה היה מטורף. ביטא את כל הדברים. כאילו, כן, כאילו, אתה הולך ומה? מה קרה? אז אוקיי, המלחמה, מלחמת יבנון, אוקיי, לא הייתה... בדיוק אה, הצלחה מלאה או הצלחה גדולה, לא משנה, כל אחד ינתח את זה כפי שאתה יודע. למה אתה ישר מכניס את ה... לתוך הממשלה? מה, מה נהיה? בקיצור, אז אלה דברים שהיה לי קשה... כשאתה כשה... רואה את ליברמן היום. לא, כשאני רואה היום את... קודם כל ליברמן בעיניי השתנה. יכול להיות שאני השתנה... השתנים את... אנשים? כן, עובדה. א', הוא השתנה. מה זה השתנה? לא בבסיס שלו אולי, אבל עובדה. תשמעי, אני זוכר את ליברמן מגדף ומקלס ערבים. אני, מתי שמעת אותו אומר את זה? בשנים האחרונות לא שמעתי אותו מדבר ככה. No, הוא יושב לא, בממשלה עם לא, מפלגה ערבית. לא, לפני הממשלה. לפני הממשלה. לפני שהקימו את הממשלה. הוא שינה הרבה מאוד מההתנהלות שלו. הוא הרבה יותר בנושאים החילוניים שקרובים לליבי, הוא הרבה פחות מתגזען ממה שהיה בעבר. היום הוא... היית יושב איתו בממשלה, אין כן, כן, כן. הנה, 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 זהו. מי לא היית יושב היום בממשלה? לא יודע, ממשלה. אבל איתו, עם ליברמן הייתי יושב, כן? אתה יודע שאת... לא שאני השתנתי, או שהוא השתנה, או שהמציאות השתנתה, אבל כן. כי המציאות יותר מורכבת, והיא לא שחור לבן. נכון, היא תמיד הייתה מורכבת. ואת זה אולי לא ראית, למרות שהיית במקצוע שרואים את האפור. ראיתי, ראיתי <אבל> את האפור, אל תשכחי, אני מפאינק. מפאינקים רואים הרבה אפור. ראיתי את המורכבות, אבל היה לי את הקטע הזה, הייתי שבוי. בתוך עצמי, בשיגעון הזה של אם אני צודק במשהו ואני בטוח במאה אחוז, אז זה מה שיקרה, ואם זה לא יקרה, אז אני לא משחק. טוב, היית שחצן קצת. הייתי, אה? כן. כנראה, כאילו, אם זה לא בדרך שלי, אז uh, להתראות. לא יודע, אני לא חושב שזה בא משחצנות. אני חושב שזה בא מאמונה מאוד מאוד עצמית, גם בעצמי, שאני תמיד אוכל לחזור. כאילו, אמרתי, אוקיי, אז אני לא אהיה בממשלה. אגב, צדקתי, כשפרס אמר לי... כשהתפטרתי, אז פרס אמר לי, אני בחיים שלי לא התפטרתי, כשהתפטרתי עם מזכלות, ופרס היה יושב ראש, והגשתי לו את המכתב, אז הוא אמר לי, אני בחיים שלי לא התפטרתי, מאז שפעם אחת התפטרתי בנוער העובד, כבר 200 שנה, אף פעם לא התפטרתי. בסדר, אמרתי לו, אבל אני ואתה לא בנויים אותו דבר, וסבבה. ואז היו בחירות, לממשלה, שרון. ואז פרס קורא לי, ואתה רואה, אם היית מתמודד כמזכ"ל, היית ישר שר בלי תיק. היה נוהג במפלגת העבודה שהמזכ"לים הם שרים ב אמרתי לו, לא, אוקיי, אז אני אתמודד כאחד האדם. ויצאתי ראשון. יצאתי ראשון. ראשון, אגב, היה בפריימריז של העבודה. לא, שלה, ראשון ב... בבחירות לשרים. כן. נהייתי שר הפנים. ואז לא התאפקתי, אמרתי לה, <laughs> <laughs> אתה רואה, לפעמים <laughs> זה טוב להתפטר. ואז אנחנו מדברים על ממשלת שרון, ויכול <laughs> להיות שם. שהוא גם. דיברת על ליברמן שהשתנה. וגם שרון כשהוא מגיע בעצם הוא עובר איזשהו תהליך, אינתיפאדה שנייה, אה, הולך למהלך מדיני חד צדדי, התנתקות מעזה. אתה מודה לו על זה, בואו נראה את זה. אדוני היושב-ראש, <אדוני אדוני> <אדוני> לפני שהגעתי היום לכנסת הבאתי את בני לתל השומר, הוא קיבל צו גיוס. אני צריך להודות לאריאל שרון מעל הבמה הזו, על זה שהוא נותן לי ולרעייתי תקווה. שהבן שלי, לכשיתגייס, לא יצטרך לשרת את עם ישראל ברצועת עזה. הוא, הימין חגג על הקטע הזה, וואי וואי וואי, כמה הקרינו אותו. קודם כל, כל הבן שלי כבר, יש, לו, יש לי ממנו שני, שני נכדים, נכד ונכדה. אז... סבא אופיר. כיף, סבא אופיר, כיף. אה, כן. אריק שרון, היה לי איתו בכלל סיפור, זה היה נורא מעניין. אני לא העליתי בדעתי, בחיים, שאני אשב בממשלת שרון. אני אצל אריק שרון. זה היה פחות או יותר כמו ליברמן, לא? אז היה. שרון, מה? מלחמת לבנון, נוצח, כל מה שהשמאל אמר על שרון. אז היה, אז היה. בקיצור, וכשעבדתי איתו, הייתי שר פנים שלו, והיה לנו מערכת יחסים מאוד מאוד יפה. ואני... פשוט, זה מדהים כשאתה... אתה יודע, בדרך כלל... כשאתה... כשאתה מתקרב לבן אדם, אתה בדרך כלל, הייתה פתגם הידוע, בני... כשאתה מתקרב לבן אדם, הוא לא נהיה יותר, בדרך... בדרך כלל הוא נהיה יותר קטן, לא יותר גדול, אבל במקרה של אריק שרון, אצלי נהיה יותר גדול. אני מאוד אהבתי אותו כראש ממשלה, אהבתי לעבוד איתו, הערכתי אותו מאוד. כי בסוף הוא היה מפא"יני גם. כי... כי, יכול להיות שגם בגלל זה, אבל אני חושב שהוא גם עבר איזשהו שינוי גדול, והוא... תראה, יש הבדל גדול בין הממשלה הראשונה שלו והממשלה השנייה שלו. הממשלה הראשונה שלו, אני, אני, אני לא אשכח, הייתה ממשלה מאוד מאוד ימנית ולא הסכמתי אה, להיות אה, חבר בה. הקימו אותה בזמנו מטעמנו אה, פואד ושמעון פרס. הממשלה השנייה, שהייתה ממשלת התנתקות, אמרתי, זה בסדר, זו האג'נדה שאנחנו יכולים להתחבר אליה, התחלתי אה, להתמודד, אבל לפני זה, אם את זוכרת, היה מסע ומתן בין מצנע לשרון, עוד לפני, כי אנחנו נכנסנו באמצע הממשלה, לא בתחילת הממשלה. ואז, ואני השתתפתי במסע ומתן הזה, כי הייתי מזכן המפלגה, ואז אני זוכר ש, ששרון אמר לנו, דין נצרים כדין תל, תל אביב, וכאילו הוא מאוד, הוא עדיין היה מאוד מאוד קיצוני במסע ומתן, ולא נתן לנו בעצם יותר מדי ספייס כדי להיכנס, אבל אחרי זה הוא עבר איזשהו שינוי מאוד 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 גדול, והוא בא עם תוכנית ההתנתקות, וזה באמת מהפך שקשה להבין איך הוא קרה אצל שרון, אבל הוא קרה, והוא הוביל אותו באומץ ובנחישות, ועם המון מנהיגות. אין עוררין על כך, אבל אתה יודע, בדיעבד אנחנו רואים שמהלך חד צדדי כמו מהלך חד צדדי, יש לו המון המון בעייתיות. נכון. אז אולי טעית. אגב, אני רוצה להגיד לך שברגע האמת, בזמן אמת, פרס ואני הלכנו לשרון והתחננו בפניו שהמהלך הזה לא יהיה חד צדדי. שהוא יעשה הסכם עם אבו מאזן על עזה. על עזה. לפני מה שקרה, לפני שהחמאס העיף את הפת"ח מעזה, התחננו בפני אריק שרון להפוך את זה למהלך אה, מתואם ומשולב ולהעביר מקל בצורה מסודרת לאבו מאזן, לשליטה מלאה על, אה, על, על רצועת עזה, הוא לא הסכים בשום פנים ואופן. לא הסכים. זאת הייתה, תראה, בדיעבד, ברור, אבל כן. אנחנו ראינו את זה, אבל לא ידענו כן. כן. בדיוק מה יקרה, אבל חשבו... כמהלך הצדדי, חשב. כי אחר כך לא קרו, היה עוד ניסיון של אולמרט לעשות אה, מהלך הצדדי, והוא לא קרא. מהלך חד צדדי זה משהו שהוא בעיניך טעות? הוא הרבה פחות טוב. הוא הרבה פחות טוב, אבל uh, תשמע, הכל זה שאלה, בפוליטיקה זו שאלה של אלטרנטיבות. השאלה איזה אלטרנטיבות אמיתיות יש על השולחן. שרון יכול היה ללכת גם להסכם לא חד צדדי, אבל הוא בשיקולים פוליטיים שלו. בגלל יהודה ושומרון, בגלל שהוא לא רצה, הוא רצה לעשות, להבדיל את הרצועה מיהודה ושומרון, הוא בחר בדרך שבה הוא בחר. אבל אני חושב שזו הייתה טעות. אבל... אני חושב שהיינו צריכים להעביר... את הרצועה לרשות ולאבו מאזן, ויכול להיות שאז... שהיה לך מול מי גם לשאת ולתת. גם להחזיק את הרצועה, אתה יודע, לשלוט ברצועה. ואחרי כל מה שלמדת על שרון, כשקמה קדימה, סוף 2005, קמה קדימה, פרס הוא חלק מהמיזם הזה, דליה איציק, חיים רמון, למה אתה לא הולך? אני איש מפלגת העבודה. שימי לב, גם כשפרשתי ממפלגת העבודה ומהפוליטיקה, מעולם לא הצטרפתי לשום מפלגה אחרת. אין הרבה. שיכולים להגיד את המשפט הזה. מעולם לא הצטרפתי וקיבלתי, היו לי לא מעט הצעות לאורך הדרך. אני או מפלגת העבודה או, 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 או בחוץ, הכל בסדר, כשאתה אני לא. כשאתה מסתכל היום על אגב, מפלגת העבודה... אגב, קדימה מההתחלה נראתה לי מיזם מאוד מאוד בעייתי. מאוד מאוד בעייתי, מאוד מאוד אינטרסנטי. הצטרפו אנשים מכל גווני הקשת. הם קיבלו, הם, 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 הם בעצם בעיקר זה היה מיזם מול הליכוד. וקצת, yup. כמובן שפרס וכל החבורה עזרה להם גם לנגוס אצלנו ולהחליש את מפלגת העבודה, אבל בסוף את ראית, זה מיזם שהתפוגג. תשמעי, שמעתי היום את מופז בבוקר מדבר על זה, והוא, לא, המיזם הזה פשוט התפוגג לאפס. כאילו זה היה מדהים. מ-20 ו... וכמה? ה 29 מנדטים. 29 מנדטים לאפס, את מבינה מה זה אומר? ראיתי, זה קורה, כן? זה היה די מהר, כל הקריסה הייתה... זאת אומרת, זה היה מראש בנוי על אדם אחד. על אריק שרון, ובאמת שאריק שרון קרא לו מה שקרה לו, כל העניין הזה כבר... והם לא יצליחו לחבר את הדברים. אבל יחד עם זה, הייתי בממשלה של אהוד אולמרץ, שהיה יושב ראש קדימה. מפלגת עבודה שיתפה פעולה בממשלה הזו, עד הפרישה שלי. אז מה בעצם קורה, מדברים על זה המון, בטח בשנים האחרונות? מה, איזה תהליך עבר על השמאל? זה הכל בגלל שהימין התחזק פה? מה הלקחים? של השמאל ושל המפלגה, מפלגת השמאל הראשית, שהייתה מפלגת שלטון, מפלגת העבודה, מה, אם אתה צריך כאילו לתת איזה שניים, שלושה דברים שהם בליבת הקריסה הזאת? זה הרבה דברים, אבל אני אנסה להתמקד. קודם כל, כל, רצח רבין. אין שום ספק שרצח רבין פגע פגיעה אנושה במפלגת העבודה, אבל בכלל בשמאל הישראלי, במחלק השמאל הישראלי, המנהיג הראשי. הדבר השני, הניסיון הבלתי מוצלח של ברק לייצר, לעשות שלום עם ערפאת וכל מה שקשור, וכש, וכשברק הודיע שאין פארטר פלסטיני, הוא אמר, בדקתי, ניסיתי, אין פארטר פלסטיני. כי הוא באמת בדק ולא היה בסדר, לו עם מי הוא לדבר. בסדר, בסדר, אבל זה גרם לאובדן אמון מאוד מאוד גדול בציבור כלפי מה שיש לנו להציע. ו, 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 ואחר כך גם אובדן מנהיגות. התחלפו ראשי מפלגות מאוד מאוד מהר, ראשי מפלגות אה, לא מתאימים נהיו ראשי מפלגות אצלנו לצערי. אבל אה, אתה מתחמק השני... כל הזמן מהדבר הכי מה משמעותי, חושב. שהציבור בעצם... למה? כן. אני חושב למה, למה? למה לא הציב... לא הציב... הציבור עזב, זה עובדה. לא, הציבור... למה הוא עזב? אז בוא חושב. נחשוב. אז אני אומר, הצ... אני ידעתי למה. כי אני חושב... ש... רק בגלל המנהיגות של ברק? לא, אולי בעצם הדרך של, של מפלגת העבודה, שכן הלכה למהלך אוסלו, ואחר כך ניסתה להוביל עוד כל מיני מהלכים, וברק, יכול להיות שהדרך שלה לא הייתה בדיאלוג עם המציאות. כמובן שהיינו בדיאלוג עם המציאות, השאלה אם הדיאלוג הזה צלח או לא. אין ספק שכשאנחנו ניסינו לייצר הסדרי שלום, הסכם שלום, לשים את הקונפליקט הזה מאחורינו, הותקפנו, הנה תראי גם עכשיו, למה לא צריכים ללכת רחוק. אומרים שהפיגוע עכשיו של דאעש בחדר, אז על רקע מפגש שרי החוץ שעשה יאיר לפיד בערבה או בנגב. זה, זה בדיוק העניין, שאתה רוצה, אם אתה שומר, וזה דבר מאוד מאוד מתסכל, אם אתה שומר על הסטטוס קוו, לא עושה שלום, או מתעסק רק בצד הביטחוני, גם בצד השני נשאר יחסית פסיבי. אבל אם אתה מנסה להתקדם, לייצר מהלכים, לייצר יוזמות, לקדם שלום, הגורמים הקיצוניים בצד השני מתחילים בפעילות טרוריסטית. כשרבין הולך למהלך הזה, ובעצם המהלך שמתניע איזה משהו, ואחר כך קורים דברים לאורו, הסכמי אוסלו, אתה יושב אצלו בבית, יום לפני הרצח, פחות נכון? לא בבית. זה לא היה ביום שישי במפלגת העבודה. אתם מתכוננים לעצרת. נכון. ועל מה הוא מדבר? הוא כל הזמן היסס לגבי העצרת. רבין, רבין היה לו תחושה לא טובה לגבי העצר, זה מדהים, אני חושב על זה, זה פשוט מטורף הסיפור הזה. לא, לא בפגישה הזאת של יום שישי, לאורך שבועיים. זה לא יצליח, זה כן יצליח, זה יהיה, זה לא, מה אתה אומר, מה אתם אומרים. כי לא הוא לא היה הססן בהרבה דברים. כנראה. כן, לא נראה. כן, כאילו הוא... הוא לא היה בטוח שזה הדבר הנכון לעשותו, ושזה יצליח באמת, ומה יהיה שם. אני כמובן מפרש את זה תמיד שהיה לו איזה שחור שישי שמשהו היה עלול לקרות, אבל uh, כנראה שזה לא מה שהדריך את רבין, העניינים האישיים, הביטח, הביטחוניים האישיים שלו. הוא היה לא בטוח לגבי העצרת. והפגישה של יום שישי זה עוד פעם הוא, רבין אהב גם לרד, לרדת לפרטים. הוא רצה לשבת איתי כי אני בעצם עבדתי עם צ'יץ' ובעצם ארגנתי בצורה די משמעותית את ה... הייתי מראשי המארגנים של העצרת הזאת, והוא רצה לשבת איתי על הפרטים, כמה מגיעים. מאיפה מגיעים, איך זה הולך, כמה אוטובוסים הזמנו, איך מקשטים את הכיכר, מה, כאילו ברמות האלה, כמו מנהל, לא כמו ראש ממשלה. והרגעתם אותו, yeah, שהכוונ... כן, הרגענו אותו, אמרנו, תשמע, יצחק, תהיה פה עצרת מרשימה, היו פה המון אנשים, זה יהיה מוצלח, זה יהיה... כי כאילו, הוא עד הרגע האחרון לא אמר בטוח סופי שהוא מגיע. אני לא יודע מה את זוכרת את זה. לא היה ברור אם רבין מגיע לעצרת. כאילו, ציבורית, הוא... היסס. כאילו, לא, לא הייתה הודעה סגורה שהוא מגיע לעצרת, עד ממש שבת בצהריים, או אחרי הצהריים. וכשהוא בא, הוא כמובן היה מאושר, אנחנו זוכרים את התמונות ואת הקטע... ואתה שם, לידו. לגמרי שם, לאורך כל הדרך, אני גם הייתי שם לידו כשהוא נרצח, מה זה לידו? עשרה מטרים ממנו. שמעת את היריות? שמעתי את היריות היטב, והשכיבו אותנו על הרצפה. את כל מי שהיה למטה, כי כבר העצרת הייתה לקראת הסוף, פרס, אני כבר ירדתי למטה כי התחלתי לארגן באמת את האוטובוסים לחזרה, ואת האנשים, ואת הצוותים, אני כבר, אומנם העצרת כבר עדיין עוד המשכה, אבל אני כבר הייתי בסידורים של פיזור העצרת, ולכן הייתי למטה. הייתי ממש קרוב מאוד למקום שבו יצחק נרצח, וראיתי, שמעתי את היריות, וראיתי בטוח מכניסים אותו לרכב, וכל רחשות. והייתי בטוח מהשנייה הראשונה, שרבי נרצח. בטוח. למה? קודם כל אני פסימי, כאילו, אני יכול להתאכזב רק לטובה. קודם כל... ב', אני שמעתי את הצליל של היריות. שום דבר לא הפריע ליריות. זאת אומרת, טק, טק, טק. זאת אומרת, לא היה פה איזה... אמרתי, ואני ידעתי שהוא שהוא לא אדם של שכפצים וכאלה. רציתי להיברר. כאילו, היה לך ברור. היה לי ברור שרבי נרצח. זה משהו, אבל שהם זה... מצטערים, כאילו אמרת, למה שכנענו אותו? כן. כן? התייסרת. כן, כן, זה רדף אותי הרבה שנים, הסיפור הזה. היה לו משהו שאמר לו לא לבוא. אינטואיציה. משהו באינטואיציה שאמר לו, ואני אומר לך עוד פעם, זה לא קשור לביטחון, משהו אמר לו לא לבוא. זה היה מדהים. ושכנענו ממש, היינו צריכים לעבוד עליו כדי ש... לעבוד הרבה זמן, לא יום, לא פגישה. איזה שבוע. יצחק, הוא הולך להיות זה, הוא הולך להיות מוצלח, אתה חייב לבוא, זו הזדמנות גדולה לקרב את העם. אני זוכר את זה, הכל היה סביב ההסתות נגד השלום. תראי, סיפור אוסלו, אני חושב, עוד פעם, בריאה לאחור, אבל כבר הרבה זמן אני חושב... יש רגע. לנו יתרון של הפרספקטיבה. כן, אבל אני חושב את זה הרבה זמן, לא, לא הרגע. אוסלו, היו, מה שהרג את אוסלו זה לוחות הזמנים העצומים. את אוסלו היו צריכים לבצע הרבה יותר מהר, לסיים אותו. לא בתהליכים נמשכים, שאחר כך מאפשרים הרבה מאוד נקודות יציאה. כשאתה עושה משהו, שהוא נמשך הרבה שנים, שהוא שנוי במחלוקת, יש הרבה, אתה מכניס פנימה הרבה אלמנטים שיכולים לפרק אותו. אם הם היו עושים את אוסלו בסוג של זבנג וגמרנו, זבנג, או שעשו את ההתנתקות. אז זה יכול להיות שאנחנו היינו בעולם אחר לגמרי היום, עם שלום, שלום אזורי. אפשר לדעת, כי יש תמיד את הצד השני שאנחנו ראינו ש... נכון, שבעוד נקודות זה לא קרה, גם עם אולמרט, גם עם ברק, שאתה, זה בעיקר שיח של השנים האחרונות שאומרים, שמאלן, כאילו. אז אתה מה, אתה מרגיש כאילו שזה, כאילו קללה כזאת? זה נהפך? לא. זה שמאלן. מה זה להיות שמאלן ב-2022? זו שאלה מצוינת. אין לי מושג. זו שאלה טובה. מה זה? זה להתנגד להתנחלויות? זה... מה? מה ההגדרה של זה? אני לא יודע, אני יכול להגיד לך מה אני. אני בהחלט מתנגד להתנחלויות, אני... אבל משלים עם זה שכנראה אי אפשר לפנות אותם. יש לנו אפילו פורום של לשעבר שנקרא פרלמנט השלום, שאנחנו פעילים בו איזה 60 שרים וח"כים לשעבר. אנחנו מגיעים גם למפגשים עם מקבילים שלנו, פלסטינים. אה... אז קודם כל נושא השלום ותהליך השלום, ואנחנו מאוד מאוד רוצים לסיים את הקונפליקט הזה, זה הדבר המרכזי, עם כל מה שקשור בו. דבר שני, זה באמת אורח חיים בישראל, זאת אומרת, דמוקרטיה, זכויות אזרח. כמו מרץ. נתינות. של היום. זאת אומרת, אתה רואה, נניח ראש המפלגה, יושבת ראש המפלגה, מרב מיכאלי, זה די מפלגת, זה כבר... הפכה להיות מפלגת נישה, עם כל הדברים ש... אל תגידי לה את זה, חושבת שהיא מפלגת שלטון אלטרנטיבית. היא לא? את <laughs> אמרת <laughs> שהיא מפלגת עבודה. <laughs> לא, בסדר, כי... לא, <laughs> אנחנו... <מה? laughs> תראי, לא, אני זה... אמרתי, אבל אתה... <laughs> אנחנו, לא אומר... מפלגת עבודה, קודם כל, -כל. מירב הצילה את מפלגת העבודה. היא הייתה, לא הייתה עוברת את אחוז החסימה. אז את זה אי אפשר לקחת ממנה, ומגיע לה על זה הרבה מאוד קרדיט, אבל עדיין זה, ש... זה שבעה מנדטים. קשה מאוד לייצר מזה... את... מפלגת שלטון אלטרנטיבית, כן, בשבעה מנדטים. אבל עושים עבודה, שותפים בממשלה, ממשלה חשובה. בעיניי הממשלה הזאת היא נס, ונס חשוב. את יודעת, ראיינתי לא מזמן. אבל מה זה אומר באמת על השמאל, עליכם, שאמרתם על בנט פשיסט, ושהוא סכנה, ושהוא רעיל, ובית המשפט, מה שהוא עושה? מה זה אומר? מה זה אומר על, גם, אתה יודע מה, אפילו על בנט מהצד השני שהוא מבטיח דברים. ו... מה זה אומר על פוליטיקאים? אני אגיד לך משהו, תראי, ואני אומר לך את זה דווקא מהמקום שבו הייתי פוליטיקאי מאוד מאוד דווקני. אולטימטיבי. כן, שלא הייתי יכול להסתכל ימינה ושמאלה. אני מסתכל היום על האקספרימנט הזה, על הניסיון הזה שקורה בפוליטיקה הישראלית, הוא מרתק אותי. תחשבי, שמונה מפלגות, מימינה, שזה ימין קיצוני, ועד המפלגה הערבית, רע"מ, ובפנים מרץ ואבו... זה לא מטריד אותך שיש ראש לא ממשלה אומר, עם... מטריד, uh, שאין אב... לו תמיכה ציבורית כמעט? מה מטריד, זה אומר עלינו כדמוקרטיה? אותי, בוודאי שמטריד אותי. אבל אני מסתכל רגע על החצי כוס מלאה. אה, אתה מסתכל על, על האקספרימנט הזה של שמונה מפלגות, שבאמת מייצגות דברים אחרים, מצליחות לשתף פעולה ולייצר ממשלה וקואליציה על נושאים לאומיים גדולים, תשמעי, בעיניי, על רקע הפלגנות והפירוד וה... ריסוק של החברה הישראלית והפוליטיקה הישראלית, זה דבר מאוד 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 מעניין, ואני חושב ש... שעצם העובדה שזה קרה, לא משנה שזה קרה בגלל נתניהו, נכון, אין שום ספק שזה קרה בגלל זה, אבל עדיין, בעצם העובדה שזה קרה, אני רואה דבר חשוב. אני חושב שכשאני מסתכל על שולחן ממשלה, שיש שם אנשים פה ליברמן וגדעון סל, ובנט, ואיילת שקד, ומרב מיכאלי, ועומר בר-לב, ונחמן שי, ו... ואנשי מרץ, זנדברג, ו... תשמעי, זה... ממלא אותך. זה, זה יפה. אוקיי. Okay. אז מעניין. הזכרת את גדעון סער. הרבה לפני ש... אולי יכולת גם אתה למצוא את עצמך בממשלה יחד איתו, ישבתם בערוץ כנסת הקודם. <laughs> כן. ויש איזה אחד הקטעים האייקונים, כן? של הערוץ. הבלתי נשכחים. הבלתי נשכחים>, <בלתי> נשכחים. למה לדבר? בואו נראה את זה. היו משתפים פעולה. מרגע שהעניין הזה לא מסתייע, אנחנו צריכים למלא את תפקידנו באחריות, בזהירות, ברצינות. זה קשה, אני לא אומר שזה קל, אבל מצד אחד אנחנו מהלכים על ביצים, זה נכון. סליחה אגב. תרשה לי, אומר דבר פשוט. תראו רבות. איפה גדעון סער? ברח מסכן. כמו ראש הממשלה. <laughs> טוב, זה נו, זה ענק, מה קרה שם? מה למה שקרא, הוא קם והלך? הוא הסתבך, תראי, הרי את יודעת שבטלוויזיה שמים את כולם באותו גובה בשביל הפריים, נכון? עכשיו, אני יותר גבוה מגדעון בחיים האמיתיים. אז עכשיו, כי הוא ישב על כיסא, כנראה שהיה בעיה עם הכיסא. אז הוא ניסה להעלות את הכיסא, איפה תמיד יש פה איזה משהו כזה שאתה יכול לשחק עם הכיסא. הוא ניסה לעלות, אבל כנראה בגלל המשקל שלו הוא ירד. זאת, <laughs> אז, <laughs> אז, הוא, מה, אז הוא, הוא, הוא כאילו עלה וירד, עלה וירד, תוך חדר זה שאנחנו מדברים. הוא באמת חשב שעשו לו בכוונה? יכול להיות. באיזשהו שלב הוא כל כך התעצבן שהוא קם והלך. אבל זה באמת היה קטע... ואתה נשארת. נו, כן, מה? אז שלי היה בסדר. טוב, אז... זאת הקופון, מה? לא, בכלל לא הסתכלנו על זה במובן הזה. לא? לא. היינו תוך כדי שיח, זאת יודעת, התל... הייתם שניכם יושבי ראש סיעות נדמה לי, כן. התעמתנו, ופתאום הוא התעסק כל הזמן עם הכיסא, ובאיזשהו שלב הוא, אתה יודע, קם ו... טוב, מי שצופה בנו, לא להתעסק עם הכיסא תוך כדי שידור. זה לא מומלץ, אנחנו לקראת סיום. יש לנו עוד שאלון קצרצר. אני אומרת שם, אסוציאציה, אם אפשר במילה אחת. רבי. מנהיג. הרב קנייבסקי. אדם אה, מכובד, שהלך לעולמו. נתניהו. יריב קשה. מרב מיכאלי. מנהיגה. בנט. שיהיה לו בהצלחה. אפשר להשתגיד הפתעה. טוב, אופיר uh, פז uh, פינס, תודה רבה שבאת לכאן. תודה רבה שהזמנתם. שמחנו. זהו, עד כאן משכן חוזר שלנו להפעם. תודה שצפיתם בנו. אנחנו ניפגש כאן שוב עם עוד דמות מפתח שהשפיע על הפוליטיקה הישראלית. עד אז תוכלו למצוא אותנו בכל הפלטפורמות הדיגיטליות של ערוץ כנסת להתראות.